אחד. מחרפן. איי, זה גרגון. לא, הייתי בשוק, סליחה. זה היה השוק של הקפה, אתה בטוח מכיר את זה. די, אדם, די! די! די, אדם! טוב לי, טוב לי. רק אני רואה את זה, זה רק לי ככה? די, אדם, די, זוב אותי, זוב אותי, אדם. איזה ילד מעצבן אתה! אם אני לא מורידה לך תוף מהצלחות אני בוכה. די, אין לי כוח יותר למשחק הזה. כל המשימה שלי זה לא עובד. 13 בגלל העיר את הלנצ'קי. מגניב. כל הרנקים, כל ה... יש לי שבע פינג יותר מדיין. היא לא יודעת בכלל את ההבדל, נותנת לי וואנטאפים באוויר. פחיין. My girlfriend pregnant, so I'm meant to be a father. If I have a daughter, I'm a name of mine. סיו הזה? סיינוקס. את יודעת איזה נדיר זה לשחק עם סיינוקס? את פשוט לא S.O. סיינוקס. אז זה לא, אז אני לא יודעת מי אתה מדבר נראה לי. לא, שיחקתי איתו פעם. אתה עדיין שם? סתי, על מה מדברת? לא, אתה לא, אני חיפשתי אותך במלא מקומות. אדוני, אני זזתי או לא? תגיד לה, אני זזתי או לא, אנג'י? הוא זז זה אידי אידי אידי, הוא לא אנג'י. זה מה שאו וואקר מעכשיו עשה, זה אידי אידי, מסתכל צללים, חפשי אותי בבעיילות. Like my whole life skin no tater trash put up to the scene Ima I see you took him to my spot yo what a no yeah no akh lekha im kavenet ima pitom ani lo tater tenase lekhlif la kavenet shli o le shel adam Nice!